ואנחנו למעשה נלך מפה לשער שכם, 200 מטר, נלך משער שכם כ-350 מטר דרך מערת צדקיהו לשער הפרחים. משער הפרחים ניכנס לאזור הבתים היהודיים, הבית של האבא של אריאל, משפחת קופל, ממש סמוך לשער הפרחים, שם יש מספר בתים של יהודים. אנחנו לא עושים תהלוכה או הפגנה, אלא סיור שמטרתו להכיר את המציאות ולחזק את התושבים היהודים. שלום כבודו, מה שלומך? הכל בסדר, אנחנו רוצים, אין בעיה, רוצים רק שזה יעבור כמו שצריך, בצורה תקינה ומבוקרת, בסדר? אז מספר דקות, הגיע לפה כוח, בסדר, אתם יכולים איתם לשבת? כן, זהו, אנחנו יכולים, בבקשה. אתם ארבעה? בבקשה, אנחנו... לא, לא, יש לנו גם... אנחנו נמצאים עכשיו בפתחו של רחוב סולטן סולימן, שמחבר את רחוב הצנחנים, כביש מספר 1, עם מוזיאון רוקפלר ודרך יריחו שמובילה אל הכותל ואל הר הזיתים. מאחורינו החומה הצפונית שאנחנו הולכים לאורכה, השער הזה, שער שכם, שהוא השער המרכזי והחשוב בשערי העיר העתיקה, הוא אחד מהכניסות לעיר העתיקה, הוא כמובן לא היחיד, אנחנו נמשיך הלאה, ניכנס דרך שער הפרחים. ניכנס הצלה, איזה כותל קטן וכותל, נחזור בגן. הכל יהיה בסדר. אהלן וסהלן. בואו נראה שהבנות פה, הכל בסדר להן. אהלן וסהלן. אהלן. ברוכים הנמצאים. אנחנו היום סיירנו משער שכם לשער הפרחים, ומשם דרך רחובות. הרובע היהודי המתחדש, לב העיר העתיקה, בית שער הפרחים, בית יורי, בית ולרו, בית הצלם, תצפית מדהימה. רחובות הרובע המכונה מוסלמי, והמטרה הייתה שתיים. אחת, לעמוד על המציאות בשטח, אבל בעיקר לחזק את היהודים הגרים כאן. ומשם הלכנו לכיוון הכותל הקטן, וחזרה ברחוב הגיא למקום הרצח שמחר ימלאו שבעה למותם של נחמיה לוי, הרב נחמיה לוי, השם יקום דמו, אהרון בנט, השם יקום דמו, ורפואה שלמה לאשתו ולבנו. וכאן אנחנו רואים את הנוער הנהדר של הרובע, של העיר העתיקה בכללותה, שמחזק את עצמו בשירה, בריקודים לאורך כל השבוע פה, מתוך האבל, מתוך המשבר, לקום עם כוחות מחודשים להמשך חיזוקה של האחיזה היהודית, שכאן ברחובות ירושלים ילכו כולם, כל העמים, בשלווה וביטחון. הנה תורי הולכות פה ערביות, ילכו פה יהודים, ואיש לרעהו יאמר שלום. הוא הילד הראשון שנולד ברובע המוסלמי, בתקופה שאף אחד לא האמין שאפשר לגדל פה ילדים. מאז, ברוך השם, מאות ילדים גדלים פה, ואנחנו מקווים שזה יתרחב וילך. איך זה לגור פה? מיוחד, מורכב, זכות, יש קשיים כמובן, ועושים את זה. כמו בכל מקום, אבל קצת יותר מורכב. אנחנו מקווים שיותר יהודים יבואו וטיילו פה, ושיהיה ביטחון לכל עם ישראל, לא לנו, לכל מי שהולך פה. זה הלב. אם משהו בלב לא הולך כמו שצריך, זה משפיע על כל הגוף. פה זה הלב של העולם, בטח לב של ארץ ישראל ושל עם ישראל. אתה רוצה לבוא לגוף? יאללה. אני מאלה שסבורים שתגבור כוחות הוא פלסטר, הוא לא התרופה. ואני מקווה שלירושלים יביאו כוחות קבועים ומיומנים הרבה פחות והרבה יותר מרתיעים. אני סברתי שצריך להכניס להן או יחידות מיוחדות של המשטרה או צבא, אם לשכונות כמו מחנה הפליטים שועפאט ולמקומות אחרים. דרך אגב, הבוקר שהחלטתי לתאם את הסיור, אני הייתי פה ארבע פעמים בשבועיים האחרונים ללא שום תיאום, משום שהבאתי איתי עוד כ-20 ומשהו אנשים נוספים, ובהם גם בנות. אז אמרתי, חובה לתאם. אמרו, לא מאושר. אמרתי, אנחנו הולכים. אמרו, לא מאושר. אמרתי, בכל רחובות ירושלים. אמרו לי, בשאר הפרחים גם שוטרים לא מסתובבים. אמרתי להם, אז הם הסתובבו. והלכנו, ברוך השם, וצריך שבכל רחובות ירושלים, בכל מקום מקום, ילך כל אחד איכן שהוא רוצה. לא יעלה על הדעת, יהודי יוכל להיכנס מכל שעריה, בכל רחובותיה, בכל רבעיה. אם יהודי לא יוכל ללכת פה בביתך, גם עמים אחרים לא יוכלו. זו חובתה של ממשלת ישראל, של משטרת ישראל, אני מחזק את ידיה, באמת מחזק. עושים פה לילות קיימים. שאותם יגידו לך שזה פרובוקציה, לבוא לפה דווקא שבוע לרצח. מי שאמר פרובוקציה, אנחנו נמנעים מלעלות להר הבית, מקבלים את אמירתו של ראש הממשלה. בהחלט צריך זרוע אחת מרגיעה, ובזרוע השנייה לחימה נחושה בטרור, ומתוך כך גם נוכחות במקומות בהם חיים יהודיים, במקומות בהם יהודים הולכים לכותל, כדי שרחובות העיר ימלאו. הלכנו בהדרכה של עמותה בשם רחובות העיר ימלאו,
וזו כוונתנו, להחזיר את הביטחון של הליכת יהודים בכל רחובות ירושלים, ודאי מרחוב הגיא, דרך שער שם, אל הכותל המערבי, ומכל שער ירושלים. זו הייתה כוונת הסיור, ואני מניח שנמשיכו בעקבותינו אחרים, ילכו וימשיכו ברחובות ירושלים. אני אומר גם תודה למשטרת ישראל ואנשי משמר הגבול שליוו אותנו, ובעזרת השם ישמרו את ביטחונה של ירושלים. אתם מברכים לשלום את כולם, הלוואי שזה יחזור להיות פני הרחוב, שכולם מברכים לשלום אחד את השני. הולכים פה יהודים וערבים ובני כל העדות, וירושלים, כמו שאומרים, קדושה לכל הדתות. אנחנו באמונתנו שהיא של עם ישראל, וסבורים שרק כשעם ישראל ישלוט פה אז הוא יאפשר את חופש הפולחן הזה לכל הדתות. אבל המטרה היא בעיקר לחזק. חייב מוטי לקחת אותך ככה שנה וחצי, שנתיים אחורה, שאני ואתה היינו על האוטובוס בפתח תקווה לכיוון אריאל, שם דיברנו על הצקות, רק דיבורים של ערבים, תושבים ערבים אל מול יהודיות, אחרי זה המשכנו לאבנים, אחרי זה לתקיעות, והבוקר מכונית תופת בדרכה לירושלים. צערי באמת אסימטריה של טיפול בטרור, שטרור חייבים לטפל בו גם שהוא קטן. לא רק בקבוקי תבערה ורציחות ומעלה, אלא גם בהשפלות וביריקות הללו, כפי שחווים וחוות פה הנערים והנערות יום יום, זה חייב להתפסק, צריך לעמוד על כך. סכנה שמקללת צריכה להיעצר, בחור שיורק או נוגע במקומות מוצנעים לבחורה צריך להיעצר, והדברים הללו צריכים לעשות, ובכך להביא לאכיפה גם של הדברים הקטנים, כי דברים קטנים צומחים לטרור גדול. כשזה לא נאכף במשך השנים, זה באמת מביא גם לאובדן הרתעה ולמציאות של ימינו. צריך לחתוך את זה ולהגביר את ההרתעה. תושבי ותושבות הרובע, לב ירושלים קראתם לו, ועיר דוד או מקומות נוספים פה, הר הזיתים, היינו פה ביום שלישי, איסרו חג, ומאז אני אומר, זו הייתה גם בשבילי החוויה היותר מכוננת, השיחה איתכם. אנחנו, זה שיעורי בית להרבה. מחר בלי נדר, בישיבת ועדת הפנים של הכנסת, אני מקווה שנצליח להביא את המסר שלכם גם לשר לביטחון פנים, שהיה פה, אבל לא הספיק לשמוע אתכם, וגם לגורמים נוספים, כשליחים שלכם. אבל יש פה איתנו גם אנשים מערוץ אחד וגם מערוץ שבע. אני חושב שהממשלה כעת בכיוון, היא עוצרת את התנועה האסלאמית שעוררה פה חלק מהמאומה, היא עוצרת את המסיתים, אני מקווה שהיא בכיוון, ואנחנו כמובן גם נשתדל להגביר, וגם הרשות השופטת צריכה לחזק את הרגל המסיימת, שוטרים עוצרים, עובדים קשה מאוד, מביאים לבית המשפט, בית משפט משחרר. גם שם הרשות השופטת צריכה לעשות חשבון נפש כדי להיות שותפה להצלת החיים ולביטחון ישראל ולא לעמוד מנגד. אני מקווה שאנחנו בכיוון הנכון, בעזרת השם נשיב את הביטחון לכל רחובות ירושלים.